אני יותר מדי שומעת את המילה בוגדת, בוגד, שמאלני, ימני. אימאלה, מתי הלכנו לעצמנו לאיבוד ככה? מדינת ישראל חייבת ממשלה נקודה. באופציה שקיימת היום זה הדבר הכי נכון לעשות. די, אין מצב לבחירות חמישיות, יש רק מצב לממשלה, אחדות עם כמה שיותר אנשים, הלוואי והצטרפו עוד אנשים לתוך הממשלה הזו, ומכאן תבוא ישועה לשיח הישראלי, למציאות של מדינת ישראל. לא, אני רוצה שתגיד לי בפנים, זה מה שהכי חשב. אתה יודע מה הכי חשב? זה מה שהכי חשב? ללכת לפגוד במדינה שלנו? זה מה שהכי חשב לעשות? משה הוא אחיו של עמנואל, ויש לו את כל הזכויות לעשות את הדברים שהוא רואה לנכון לעשות. הוא גיסי, אנחנו משפחה אחת, באהבה ובשמחה. גם אם אנחנו לא תמיד מסכימים בדעותינו, אנחנו אוהבים ומחוברים. נכון שנפתלי הבטיח לבוחריו משהו שאולי כרגע לא מתאים למה שמייצג את רוב בוחריו של נפתלי בן. אבל זאת הברירה היחידה. הברירה הבאה זה ללכת לבחירות, וזה אסור שיקרה. אני לא יכולה, הלוואי ויכולתי לדעת מה עמנואל היה אומר, כי עמנואל לא כאן כבר 15 שנים, ואני לא יודעת מה הוא היה אומר במציאות הישראלית הכל כך משתנה. חייבים, חייבים לשנות את השיח בעם ישראל ובמדינת ישראל. לא יכול להיות שהשיח נהיה שיח כוחני, אלים, ואם את לא חושבת כמוני את בוגדת, אם אני לא חושבת כמוך אני בוגדת. מתי הלכנו לעצמנו לאיבוד בדבר הזה? תמיד היה חורבן רק על הדברים האלה. אני לא רוצה חורבן. הארץ הזאת של כולנו. היא לא רק של הימין, היא לא רק של השמאל, היא לא רק של הדתיים, והיא גם לא רק של החילונים. היא של כולם.